מה קורה אנשים? טוב, אז האמת היא שרק רציתי לעשות סרטון שבו אני אומרת לכם תודה. תודה רבה על כל התמיכה ותודה רבה על הלייקים, תודה רבה על הסאבים. באמת שהכמות סאבים בערוץ שלי בזמן האחרון עלתה בצורה מטורפת וזה מדהים. כיף לי לקרוא את התגובות שלכם, כיף לי לראות כל כך הרבה תמיכה. באמת שהערוץ, לא האמנתי שיהיה בן אדם אחד שיתעניין בשטויות שאני עושה בתל אביב ובשטויות ש... לא האמנתי באמת שיהיה אפילו בן אדם אחד שזה יעניין אותו. אז רציתי להגיד לכם תודה רבה, אני קוראת את כל התגובות ובאמת כיף לי לקרוא את זה, תמשיכו להגיב. אם מישהו רוצה לדבר איתי על כל דבר, לא משנה, בא לי לשמוע אתכם, בא לי לדעת מי צופה בערוץ שלי, בא לי לדעת את דעתכם על הסרטונים שלי. אם יש לכם ביקורת אתם כמובן יכולים תמיד להגיד, אני אשים קישור לפייסבוק שלי פה למטה, ותודה, תודה רבה על כל התמיכה. אני באמת, אני אוהבת אתכם. זהו, זה כל מה שרציתי להגיד, אז בקיצור תודה רבה ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, יאללה ביי.